בהתחלה הוא היה עם חברים שלו כזה בצד, אז גם אני התעלמתי, אבל אז הוא פתאום מתחיל להתקרב אליי. די. הוא עושה לי כזה, שמתי לב שהסתכלתי בסטורי. די. אז אני אומרת לו כזה, הסתכלתי רק בקטע של איזה פילטר מגניב מצאת. די. נכון? תמר, אני בשוק מזה שמצאנו רק עכשיו שאת ילדה פשוט מוש. איזה כיף שאנחנו חברות. די. אבל עוד מה לעשות, כאילו אחרי שדיברנו חזרתי הביתה והבנתי שאני כן רוצה שנהיה ביחד, אז עשיתי לו לייק באינסטוש, ואז הוא כתב לי וואטסאפ של סמיילי צוחק בוכה. מה אני עושה עכשיו? די? מה די? די! מה קורה איתך תמר? אני שואלת אותך שאלה וזה מה שיש לך להגיד לי? אני צריכה לשירותים! את והעצות שלך, את יודעת איזה משפיל זה היה? מה? למה? לא, תקשיבי, את היית מעולה, אני שמעתי אותך עכשיו, הדי האחרון שלך, זה בול מה שאני הייתי עושה. די! לא הבנתי מה את עושה עכשיו. דניאל, את חייבת לעזור לי, מה אני אומרת להם עכשיו? אוקיי, תקשיבי. נו, אז מה היית עושה במקומי? מה את עשית? אני חיכיתי שעתיים אחרי שהוא ראה שקראתי, ואז עשיתי כאילו אני מקלידה שהוא יחשוב שאני מקלידה, ואז חיכיתי עוד שעתיים, ואז כתבתי לו 7 פעמים ח, אבל לא ח, ארוך מדי וגם לא קצר מדי. מה את אומרת? יו, זה בול, אבל בול מה שאני הייתי עושה. די. הוא כתב לי הרגע שהוא רוצה להיפגש. מה אני עושה? סמיילי. ברור, אבל איזה? קורץ. די. תמר, את גאון. אני לא מאמינה מה עשיתי בלעדייך עד עכשיו. די. צפו, עונה חדשה, ראשון עד רביעי ב3, רק לילדי הוט בערוץ זום, ערוץ 83, הוט, הבית של היצירה הישראלית.